חושבים שזכינו להספיק שתהיי מחנכת שלנו, ובכל זאת זה שנה האחרונה אתה מחנכת לערכים יהודיים ואוניברסליים. דעת לכל תלמיד ותלמיד. עקב, חליפה את התלמידים שלה כאילו היו ילדייך, ועל כך את חינכת אותנו ותרמת לעיצוב דמותנו והאנשים שאנו היום. וזהו בעיקרון, אז המורה שלי סוג של חינכה אותי. שושו בשבילי הייתה דמות הערצה. עד היום כשאני רואה אותך אני מתרגשת. חינכת אותי רק שנה אחת, אבל אני לא חושבת שיש מורה או מחנכת אחרת שאני זוכרת. הייתה הערה אחת חדה שלך באיזה יום אחד באמצע היום, ומאז אני לא מקללת יותר. אריק, הבן שלי, הגיע ללמוד אצל שושו בכיתה ז'. ורק היום נודע לי שזו הייתה שנת הלימודים הראשונה שלה, אני לא ידעתי. ואז פתאום התחיל לפגוע, ובעיקר להיות מוקף בחברים. אנחנו עובדים על הילדים, הייתה תוכנית בטלוויזיה עוד בהי, אנחנו עובדים על הילדים. אפשר לקבל בלי מרשם של רופא, צריך פשוט לבוא ולבקש כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. אין חשש שהתרופה תפגע בערנות, אבל שימוש ממושך עלול לגרום לתלות. כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. אם נטלת מנת יתר לא יקרה לך כלום, אין צורך לרוץ לחדר מיון. כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. לעתים רחוקות יש תופעות לוואי, נדודי שינה או סחרחורת נדיר, אך כל התופעות חולפות מעצמן לאחר תקופת הסתגלות לתכשיר. כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבור. כל שעה נשיקה, כל שעתיים